העניין הבא, גיוס החרדים לצה"ל, דבר אחד בטוח, העניין הזה מצליח לעורר הרבה מאוד כעס משני הצדדים ולא נראה שהוא ייעלם בזמן הקרוב. המלצות הוועדה שמטפלת בנושא מכעיסות את המילואימניקים שהופתעו לשמוע על ההטבות החדשות שממתינות לחרדים, ובהן דחיית גיל הגיוס ל-22. בעניין הזה, שלום לכם, חבר הכנסת זאב מש"ס וגם עידן מילר ממארגני מחאת המילואימניקים. ערב טוב. עידן, בוא נתחיל איתך. מה באמת כל כך נורא בדחיית גיל הגיוס? בחור חרדי מגיע ללמוד בישיבה בגיל 18, בגיל 23, דרך אגב, דחיית שירות היא ל5 שנים עד גיל 23, לפי המלצות המסתמנות של הוועדה. כשהוא יצא בגיל 23, יהיו לו בממוצע בין 2 ל3 ילדים, זה הנתונים שאנחנו יודעים עליהם כרגע. הסיכוי שהוא בשלב הזה ילך להתגייס הוא א', נמוך מאוד, וב', אם הוא ילך להתגייס, המדינה תצטרך לשלם בין 4,000 ל5,000 שקל עלות השכר החודשי שלו, כי הוא כבר בעל משפחה עם 2-3 ילדים, ולכן כל העניין הזה הופך ללא כלכלי עבור המדינה, וגם ללא ריאלי. לתפיסתך זה ניסיון של החרדים לדחות את הגיל, בגלל שהם יודעים מראש שהם בסופו של דבר לא יתגייסו. כן, מעבר לנושא גיל הגיוס, היום הוועדה החליטה גם שאין סנקציות למי שלא מתגייס אישיות. יהיו סנקציות על הישיבות כדי לעודד את הישיבות לשלוח יותר ויותר אנשים לשירות עצמו, אבל על הפרט הבודד, על הבחור החרדי הבודד, לא יוטלו שום סנקציות, לא כלכליות ובטח לא כלא, כמו שיש על כל בחור חילוני או ציוני דתי שהולך להתגייס ולא הולך לצבא, הוא צריך לשבת בכלא. ולכן אין פה שוויון משום סוג שהוא. חבר הכנסת זאב, הטענות האלה לא מופרכות, יש להם אחיזה במציאות. כן, אבל צריך להכיר את המציאות גם מהצד השני. זאת אומרת, היום צה"ל לא ערוך לקלוט בכלל חרדים, צה"ל לא מעוניין בחרדים, צריך לומר את האמת, וגם נכון להיום כאשר מדברים על שחר כחול, שזה שירות חרדים, ויש רצון מצד החרדים כן להיכנס אתה אומר צה"ל לא מעוניין בחרדים. תשמע, זו לא החלטה של צה"ל בסופו של דבר, זו החלטה של הציבור שרוצה שוויון, שכן רוצה לראות חרדים, וזה יוכל גם לצה"ל. האם הוא רוצה לראות אותם בשירות הכללי בצה"ל? אז אני אומר לך שאין מציאות כזו, כי ציבור חרדי רוצה את הצביון, לשמור את הערכים שלו ואת המסורת שלו, וגם במסגרת צה"לית. אני רוצה לומר לך, רק לפני כשבוע היו פניות לחיל הים, בעתלית, וביקשו בסך הכל, יש שם איזה 4 בנות חיילות באותה יחידה, וביקשו שאולי תצאנה אותן בנות, ובמקומם יבואו כמה עשרות של בחורי ישיבה מנצח יהודה, ולא הסכימו לקלוט אותם, כי אמרו, אנחנו לא רוצים הדרת נשים. הבנתי, בוא נחזור רגע לטענה הקודמת. מה שאומר עידן, שבסופו של דבר יגיע גיל 22 ואתם לא תתגייסו. בבקשה, אבל גם לגיל 18 ו-19 אין מענה. אז מה כל הפופוליסטיות הזו, שכל הזמן מקיימים דיונים, כשבאים ליישם אותם, אז אין מענה, ואין תשתיות, ואין רצון, ואין נכונות, ואתה שומע את הקצינות, ואתה שומע את הפמיניסטיות, שהן נגד בכלל חרדים, עידן, בוא נצרף אותו. תיפגענה כוחן של נשים בצה"ל. תשמע, זה סיפור שחוזר על עצמו כבר כל כך הרבה שנים, עידן. אולי באמת לא עדיף לרדת מהעץ, לשחרר את החרדים, שכמו שאתה שומע מהח"כים, החרדים פשוט לא רוצים להתגייס, והם יעשו הכל כדי לא להתגייס. בסוף אי אפשר כנראה להכריח, וזה קרב שבו החילונים יפסידו, וצריך לקבל את זה ולהמשיך הלאה. חבר הכנסת זאב זורה חול בעיני הציבור. הרמטכ"ל רק בשבוע שעבר, במכתב שהוא שלח אלינו לתנועת המחנה המשותף, הבהיר בצורה הכי חד משמעית שרק אפשר, שצה"ל ערוך ומוכן לקלוט את המספר המקסימלי של חרדים שהדרג המדיני יורה לו, ולא רק זה שהוא מוכן לקלוט חרדים, הוא אפילו אומר, אנחנו במחזורי גיוס שהולכים וקטנים משנה לשנה, ואנחנו צריכים את החרדים בצה"ל, ואנחנו צריכים אותם גם בשירות האזרחי. ולכן הטענה הזאת לפי הצה"ל לא מוכן לקלוט חרדים, היא פשוט לא נכונה.